אוי, מה השעה? מה כבר רבע לשמונה? על מה קומי? מה קרה? כבר רבע לשמונה. מה, כבר רבע לשמונה? אנחנו חייבים להתארגן. אבל אני צריך לשחק שיניים? תחסכתי. גם אני. עכשיו, להתלבש. אני אלבש את זה. אני את זה. איפה התיקים שלנו? הנה הם כאן. זה שלי. זה שלי. בואי נצא. הנה לי החנונית. תעזבו אותי טוב. לא רוצים ולא רוצים. לי החנונית, לי החנונית. מעצבנים. תרגי, הגענו בזמן. פוי, איזה מזל. חשבתי שנאחר. יש לנו עוד 5 דקות. איזה מזל. היי, אני לי. ורק לפני חודש עברתי לפה, וכבר אני החנונית הכי גדולה בבית הספר הזה. אני לא מצליחה להשתלב, ואין לי עדיין חברים או חברות, וזה קשה מאוד. למה עכשיו צריך ללכת לכיתה? נו באמת. היי, מה קורה? היי, שלום תלמידים. היום נלמד היסטוריה. באמת, למה היסטוריה? זה לא פייר, למה היסטוריה? שקט בכיתה. זה ממש לא מקובל. טוב, המורה, טוב. יופי. אז יש לי שאלה. מי המציא את המנורה? נו, קדימה, מי יכול לענות לי על שאלה? תום? לא תודה. מי יכול לענות לי על מה? אני לא יודעת. טוב, כמו תמיד. הילי, את יכולה בבקשה להגיד את התשובה? כמובן, תומאס אדיסון. איזה חנונית. שקט, זה לא מקובל עליי. לא, זה בסדר. אני כבר רגילה לכל זה. אבל עדיין זה לא מגיע אף אחד שידברו אליו ככה. שקט. טוב, המורה. טוב. יופי. אוקיי, כולם, הסתיים השיעור, לצאת להפסקה. יש הפסקה. אתה בא למשחק כדורסל? כן, יאללה. הילי, למה את לא יוצאת להפסקה? כבר אמרתי לך שכדאי לך לצאת. לא, ממילא אין לי חברים. טוב, את בטוחה שאת לא רוצה לשחק עם כולם? או סתם לצאת להתאוורר? לא, אני בסדר כאן. תודה. טוב. אז אני הולך.
אוקיי, אז עכשיו שיעור מדעי. רוצה לבוא אליי היום? כן, למה לא? טוב, אז אולי את רוצה לישון אצלי היום? וואי, אמא שלי בחיים לא תסכים. טוב, לא נורא, אולי ביום אחר. טוב, ביי. ביי. אוי, סוף סוף היום הזה נגמר. היי הילי. היי מורה. טוב, אז היה לך היום שיעור ממש טוב. תודה. ביי. למה היה לך לא טוב? את באמת שואלת? טוב, אולי זו שאלה קצת מיותרת, אבל למה גם את צוחקת עליי? אני לא צוחקת עלייך, את בטוחה? טוב, אולי קצת... זה רק בגלל שהתשובה של החברות שלך. לא נכון, כן נכון, לא נכון, כן נכון. אין לי כוח כבר, אנחנו צריכות לחזור הביתה. טוב. כמה טוב לחזור הביתה. טוב, אז אני הולכת ללימור. עוד פעם לימור? כן, מה אכפת לך? לא אכפת לי, פשוט סתם, כל יום הולכת אליה. ומה הבעיה? שום בעיה, פשוט. טוב, לא משנה. שימי תקים במקום. נכון. טוב, אז אני הולכת ללמור, קבעתי לכיתה. טוב. ביי. היי לי. היי מורן. מה קרה? טוב, לא, כלום. נו, תספרי. טוב, נו. זאת מורן. אני מספרת לה כמעט הכל. היא כמו חברה הכי טובה שלי. היא בינתיים החברה היחידה שיש לי. אבל לא נורא, הכל בסדר. זה כן נורא. אין לי אפילו חבר אחד בצפר. טוב, כבר מאוחר ואני חייבת לחזור הביתה. טוב, ביי. חזרתי. מישהו בבית? מישהו? על מה? מה? לא ראיתי אותך. חזרתי. איפה אבא? הוא היה אמור לחזור. נכון, לא שמתי לב מה השעה. מעניין איפה הוא. תתקשרי אליו רגע. הוא לא עונה. אבא?